לכן החלטנו במטה הכללי של צה"ל שהמערכה הבאה תהיה מלחמה סבבה, במטרה למנוע תחושות של כעס בקרב האוכלוסייה הפלסטינית, להוכיח שאנחנו מנהלים מערכה הומנית. הספינות יעצרו את ההפגזה מדי שעה כדי להטיל למים אלפי ברווזי אמבטיה צהובים לשמחת ליבם של אותם ילדים ששרדו את הפגזים. מתחים הערב בעומק ישראל, או יותר עמוק מהנקודה של... לחתימות והשיגה את מטרתה. יונית הבינה והפסיקה להעביר את דעותיה לאורך שידוריה, וכך אנו מקווים שתמשיך, וכך גם שאר השדרנים. העצומה קוראת ליונית לא להביע את דעותיה האישיות במהלך שידוריה, ואם היא לא יכולה לעשות את זה אז שלא תעלה לשידור. ודבר אחרון ללינוי בר גפן, לפני שעושים כתבה טובה אז שואלים לפני ובודקים, כמו שהנדסו כל העיתונאים, ולכולם יש החזרתי תשובה. The days of darkness made you see the light. Will I fight? Will I fight? Will I fight? Will you now free my people? You will surely let your people go. I set you free. מלחמה זה דבר נפלא ללא, וזאת טובה במיוחד. הפעם זה יעבוד, התוכניות טובות מאוד, בינתיים תחכו במקלט. נפתח את הלב ונקה באויב ורק אז נדבר על שלום. שמעתי את זה ב-82, אני שומע את זה גם היום. בואו נראה, בבקשה. רואים? עבודה יפה מאוד, ברוקי משהו, שחור קטן, מאוד יפה מאוד. ארץ. 1948 עד 2009, שהיא כידוע השנה שבה... כן. אז יש לנו פה תלת מימד, אפשר לומר, כן, עומק, זאת אומרת. קו יפה, פרספקטיבה, צל. טוב מאוד, התמונה הבאה בבקשה. כן, זה יפה, זה יותר מפותח מבחינת האמצעים הספרותיים. יש לנו כאן אמצעים ליריים כמו תקבולת ניגודית, כן? רע לערבי טוב לי, או חריזה, ערבי גבר זה ערבי בקבר. כן, זו עבודה ממש מורכבת, יש לה עומק. היא עברה פה תהליך מאוד מעניין שאנחנו מכירים הרבה פעמים בגרפיטי, שבעצם אומן אחד התחיל את העבודה, אומן מקומי במקרה זה שיצר פה, אתם רואים עבודה בקו, בצבע, בהחלט עם יכולת. אתם שואלים אותי
מהשיניים נשאב את הכוח! ואני עונה לכם, מן הרוח נשאב! כי מלחמתנו היא מלחמת קיום! זו מלחמה של צדק! המלחמה שלנו היא מלחמה נגד המלחמה! החרב שלנו היא חרב מבטלת חרב! רק שפת החרב יבינו מצחצחי החרב, אין מה לעשות! זה לא זמן טוב לכתוב שירים. גברים וילדות יפות חוצים את הסדרה בגינוני עכוז של דוגמנית בנפש נמוכה, אני רואה אותם. אני מביט, אני יושב עכשיו על הספסל שבסדרה בשני עצים ליד אישה. אני רואה את הסדרה, אני לא רואה שהיא יפה. זה לא זמן טוב לכתוב שירים, הלילה חם, הקיץ סתם, וזה בכלל לא סתיו, זה סתם, האזעה זורה לי. זה הרבה זמן לא קרה לי, כשהחושך מבפנים תופס את האור בציפורניים של חיה, שמתבוננת בפרצוף מוכה, מבט מורעב, סעס אומר בעורף, תקשיב חבוב, אנחנו נעשה הכל ולא ניתן לך ליפול, אני אגרום לכם לסבול, זה עכשיו אמיתי, זה זמן אמת, אז תדע שאת רוצה לשם כמו גדול. זה לא זמן טוב לכתוב שירים. יש לנו את היכולת לעשות את זה. יש לי כוח אדיר ביחס למה שהיה, והסורים יודעים זאת היטב. מה שידענו לעשות באדחיה, נדע גם לעשות במדינה שיש לה מרכזי כוח. אם יבצעו ירי מתוך הכפרים השיעים בלבנון, זאת התוכנית. ירי אגרסיבי מאוד. מה הוא עושה פרופגנדה? הוא נגד ישראל והוא בתל השומר. אתם כולכם יכולים להתבייש לכם. הילד שלי בצנחנים, וכל הילדים שלי שמה. אז מה אם הוא רופא? מי יודע מה היה לו בתוך הבית? אף אחד לא אומר את זה. שיבכה, שיפציצו לו את הבית. וחבל שהילדים שלו לא מתו בפנים. אני אקרא לו את כל הפרצוף. זבל. מה אתה מצלם? מה? מצלמה. מה? אני... עזוב, גנב, בעזה, בעזה. Crazy you are. יכול לעשות את זה, כולכם? חושבים אשר חלפת זונה? משחקים אותה יפה, כי הם משחקים אותה יפה נפש. כאילו אנחנו אוהבים מלחמה והם אוהבים שלא. מדינת דמוקרטיה זה! אתם רוצחים! אתה! איזה דמוקרטיה אתה! איזה דמוקרטיה אתה! אני חושב אחרת ממך, זה הכל. הבן שלי בצנחנים, מי יודע מה היה לך בתוך הבית? אף אחד לא אומר את זה! אף אחד לא מדבר! פעמיים היו קנים תוך הבית שלך! אם הם לא היו יורים מהבית, לא היו פוגעים שם! פעמיים! מי יודע איזה נשק היה לך בתוך הבית? לא היו פוגעים שם! בתל השומר, שמפגעים בילדים שלו! אתה יכול רק להתבייש לך! המלחמה מבייצת ביצה שממנה תבקע המלחמה הבאה. המלחמה שתהיה המלחמה. וכל מה שאינו מלחמה יהיה נחלת העבר כחבילת חלבה. המלחמה תהיה העם, העם יהיה המלחמה. האנשים יהיו זקופים יותר ומיודדים יותר עם המוות. פיקת הגרגרת תבלוט. שתהיה איש חופשי, שתהיה אנושי, ותזכה לרוב אושר ולנחה, ושלא תדע עוד את צהל, ושלא תדע עוד את צהר, ושלא תדע עוד את צהר.